אני דניאל ויינברג, בת 38 מתל אביב, אני מעצבת מולטי-דיסציפלינרית, אני מרצה, עוצרת, ויש לי מותג אופנה שקוראים לו סורי. הלימודים של התואר השני זה הדבר הכי טבעי ונכון להמשך של הקריירה שלי. כלומר, אמרתי, אני עכשיו עוצרת את החיים ואת המרוץ ואת הילדים ואת הטירוף ומפנה לעצמי זמן. הפרויקט גמר שלי היה וידאו ארט, נושא זיכרון. בחנתי את הגבולות של איך זיכרון מתעצב בתודעה שלנו. החלטתי ללמד את עצמי עריכה בכלים הכי פשוטים. מלעשות סרט, וידאו, לגמרי לבד. זה חיזק אותי להבין שאני יכולה לעשות כל דבר. אני יכולה להיות מעצבת סאונד, ואני יכולה להיות עורכת וידאו, ואני יכולה להיות במייט, ואני יכולה להיות עוצרת, ואני יכולה להיות מעצבת טקסטיל ומעצבת אופנה. והכל עובד, כי בעצם הלימודים תנו לי בסיס מאוד מאוד רחב של ביטחון וידע בשביל להתקדם ולנסות דברים חדשים. מאז שסיימתי את הלימודים, הצעות עבודה שקיבלתי היו מטורפות, גם בארץ וגם בעולם. אני כבר לא יצרתי מאותו מקום, לא חשבתי מאותו מקום. הכל עבר תהליכי מחשבה הרבה יותר מעמיקים ומפותחים, שבעצם האוטפוט של מה שיצא לי היה תוצאה הרבה יותר מעניינת.